היי, מה שלומך? ברוך השם, הייתה. בסדר גמור. יופי, מעולה, אני שמחה לשמוע. אז ככה, אני עורכת איתך ראיון במסגרת הלימודים שלי, בחוג לסיעוד, בקורס מבוא למיומנות בין אישיות. הראיון עוסק בעיקר סביב הנושא של איך אתה מתמודד עם האירוע המשמעותי שעברת בו. איך זה השפיע עליך מבחינת הבריאות שלך. אני אשמח לדעת אם אתה מעוניין להשתתף בראיון. כן, אני אשמח. יופי, מעולה. אז אנחנו יכולים להתחיל? בטח. אני אשמח אם אתה תוכל קצת לספר לי על עצמך. אז לי קוראים תמיר, אני בן 27, מחיפה. ועברתי בעצם לפני משהו כמו 7 שנים תאונה קשה. כתוצאה מהתאונה הייתי בקומה למשך חודש וחצי, פלוס מינוס. בהתחלה הייתי בבית חולים רמב"ם, ואחרי זה הביאו אותי לבית חולים לוינשטיין ברעננה, שזה בית חולים שיקומי אפשר להגיד. כמובן שאני את כל זה בדיעבד סיפרו לי ואמרו לי, כי הייתי מחוסר הכרה. וכיום אני עדיין נמצא בתהליכי שיקום. מצבי הגופני והנפשי השתנה כתוצאה מהתאונה. אני היום בן אדם שיש לו מוגבלות מסוימת, זאת אומרת נפגעתי בגולגולת בצד ימין של הראש, ובעצם את הפרטים האלה לא ידעתי, אלא גיליתי וסיפרו לי והתעניינתי בזה אחרי שעברתי את התאונה, שבעצם המוח שלנו מחולק לשני חלקים, ובעצם החלק הימני של המוח הוא אחראי על החלק השמאלי של הגוף. לכן רוב הפגיעה התמקדה ברגל שמאל וביד שמאל. אז היום יש לי מוגבלות ביד וגם ברגל, ואת יודעת, בהתחלה היה קשה, כי כשהתעוררתי אולי במהלך השבועות הראשונים הייתי בכלל על כיסא גלגלים. בהתחלה לא דיברתי, עד שלאט לאט הדיבור חזר אליי, וגם מבחינת ההליכה הרופאים גם לא ציפו שאני אחזור ללכת בצורה כל כך מהירה, אז הפתעתי אותם ואת עצמי לטובה. ואחרי משהו כמו שבוע, שבועיים בערך, משהו כזה, או 3 שבועות אפשר להגיד, פשוט זנחתי את הכיסא גלגלים, כבר לא נאלצתי להשתמש בו, שזה כבר ברכה מאוד גדולה, שיכלתי להתנייד כמובן בעזרת קו מסוים שיכול לעזור לי כדי להישען עליו במהלך ההליכה. וכיום עברתי כל מיני תהליכים מסוימים שם, גם ראיתי פציעות שונות של אנשים שונים, לכן היום אפשר להגיד שאני נמצא במצב הרבה יותר טוב מאשר כשהתרחשה התאונה. כמובן שלא חזרתי למצבי הקודם, כי השתנה לי הרבה דברים בגוף מבחינה פיזיולוגית, אבל את יודעת, בני אדם בסופו של דבר מסתגלים, אז לאט לאט הצלחתי לפתח לעצמי שיטות ודרכים על מנת להתנהל במצב החדש, כי כמובן שיש דברים שיכלתי לעשות שהיום אני לא יכול לעשות אותם, אז אני מוצא דרכים אחרות לעשות אותם, אולי לא באותה רמה ובאותה גישה, אבל איכשהו אני מתמרן בין הדברים, ואני נעזר כמובן בהרבה אנשי משפחה, חברים, כל מי שיוכל לעזור לי, אז, או משהו שיכול לעזור לי, אני תמיד בא לקראתו ומעוניין לשמוע את דעתו. ואני אשמח אם תרצי לשאול עוד שאלות, אז אני... וואו, קודם כל זה נשמע ממש מפחיד וטראומטי מה שעברת. אני רק יכולה לדמיין לעצמי את הפחד, הסכנה שהרגשת אותה באותו רגע. איך התמודדת עם זה לאחר מכן? איך המשכת את החיים שלך לאחר התאונה שעברת בה? אז ככה, אז לגבי הכאב, בהתחלה כמובן שהיו כאבים, אבל הייתי מקבל הרבה משככי כאבים. ספציפית התאונה עצמה אני לא זוכר בדיוק מה קרה, וגם כשהתעוררתי אז לא זכרתי את אנשי המשפחה, לא את כולם, חלק מהם כן, חלק מהם לא. ההתמודדות הייתה קשה, אבל בכללי זה לא היה משהו שהוא
אומרת, הטראומה היא הייתה טראומה חזקה, אבל תודה לאל שבסופו של יום לא... את החלק הטראומטי של התאונה, איכשהו אלוהים רוצה שאני לא אזכור, וזה דבר שהיה טוב. כמובן שמתעוררים במצב כזה, אז זה מצב שהוא טראומטי, כי חווים כל מיני שינויים בגוף, ופתאום את מרגישה שאת שרועה על מיטה בבית חולים, ולפני כן בכלל הייתה נסיעה בקטנוע, כי עבדתי בתור שליח, והייתי בדרכי לבסיס להביא אוכל. ואני מרגיש שבהתחלה היה קשה, אבל לאט לאט זה משתפר. כמובן שהמצב הוא עדיין קשה היום, זה לא שאני עכשיו היום חזרתי לקדמותי או משהו כזה, אני עדיין מרגיש קשיים במטלות היומיות. אני רואה כמה זה היה מטלטל אותך רגשית ונפשית. אני יכולה להבין את התחושת התסכול שעברת בה. האם היית צריך לשנות את אורח חייך, את ההרגלים כתוצאה מההשפעות הבריאותיות שעברת בהם? כן, כמובן, זה משהו שנכפה עליי, כמו שאומרים, כי זה לא משהו שהייתה לי בו את זכות הבחירה. נאלצתי להסתגל, כמו ששמים מים בכוס, אז המים הופכים, בעצם מקבלים את הצורה של הכוס. כמו ששמים מים בתוך בקבוק, אז הבקבוק מקבל את הצורה של המים מקבלים את הצורה של הבקבוק. אז גם אני בקטע הזה נאלצתי לעשות את ההתאמות המסוימות. אז קיבלתי סדים מסוימים שפותחים לי את היד, שמשפרים את האחיזה של היד. קיבלתי כל מיני סדים לרגל על מנת שזה יעזור לשפר את ההליכה. כמובן שלא הגענו ל-100% הצלחה, אבל חוויתי שיפור מסוים שעזר לי לאורך הדרך. וכמובן בכל מיני מטלות יומיות כמו להתלבש, לגזוז ציפורניים, להתקלח, אני נעזר בבני המשפחה. ולאט לאט אני מקווה ומאמין שאולי עם הטכנולוגיה, עם כל העידן הטכנולוגי והטכנולוגיה שהולכת להתקדם, אולי כן ימצאו פתרון לנושא הזה וכן יוכלו בעצם למצוא איזשהו ניתוח או איזשהו אלמנט שיוכל להחזיר לי, אולי לא תפקוד מלא של היד, אבל לפחות באיזה 80-90%, כי אני היום שולט, אפשר להגיד משהו בסביבות, אני סתם זורק את המספרים, זה פלוס מינוס מה שאני חושב, אולי זה 20-30% בתפקוד של היד והרגל, אבל אולי בעתיד עם כל מיני התקדמות מסוימת בעידן הטכנולוגי ובעידן הביוטכנולוגי, אולי ימצאו איזושהי תרופה או איזשהו פתרון למחלות האלה, ואם יהיה מחקר מסוים או איזשהו מקום שירצו לבדוק את זה, אני תמיד אשמח לתרום ולהשתתף על מנת שגם בעתיד יוכלו לעזור לאנשים אחרים שחווים בדיוק את אותם החוויות שאני חווה. נכון מאוד. אני רואה כמה אתה חזק וכמה כוחות השקעת כדי להמשיך הלאה. וואו, זה ממש מרגש וממש נותן את כל הכוחות שנתת, זה לא מובן מאליו. איך הצלחת להתמודד נפשית עם המצב הזה? אני מודה לך מאוד קודם כל על האמפתיה שאת מביאה. דבר שני, אני חושב שהרבה בעזרת כוח רצון גדול ואמונה גדולה, וכמובן אי אפשר לשכוח את התמיכה של המשפחה ושל החברים, שזה שני אלמנטים שאני חושב שהם מקלים בכל סיטואציה, גם אם מישהו לא עבר טראומה. זאת אומרת, כי אנחנו בני האדם, אפשר להגיד, חיה חברתית, זאת אומרת, אנחנו צריכים את המרחב הזה שיש בו את הקהילה שעוזרת ותומכת, כי אם נחזור אחורה בהיסטוריה, אנחנו רואים שאנשים היו בעצם, חיו בשבטים, אז תמיד הייתה סוג של קרבה, וזה אולי אחד האלמנטים שהכי דחפו אותי ועזרו לי, וכמובן הרבה מעידים על זה שיש לי כוח רצון מאוד גדול, ואולי זה גם עניין של אישיות ומנטליות. אני מאמין שכל אחד מתמודד עם זה בצורה שונה. יש כאלה שנכנסים לדיכאונות מאוד חזקים, יש כאלה שמקבלים, זאת אומרת, מישהו חכם אמר לי פעם, אם אתה לא יכול לשנות את זה, אז זאת עובדה. אז זה משפט שעזר לי לקבל את המצב הנתון. ואתה קיבלת את זה? אני חושב, זה נכפה עליי, ואני, כמו שאמרתי, לפי המשפט הזה הלכתי ואמרתי, אם יש משהו שאתה לא יכול לשנות בחיים,
זה עובדה, ואז זה מוריד לך את כל העניין הזה של לקבל או לא לקבל. זה עובדה, זה מצב נתון. זאת אומרת, אני לא יכול לשנות את זה. נכון שיש אנשים שלפעמים מתכחשים לזה, לפעמים מסרבים לקבל את העובדות. זה משהו שבהתחלה אולי קשה היה לעכל את זה, אבל עם הזמן הבנתי את זה, ואמרתי, אוקיי, איך ממשיכים את החיים מפה? ולאט זה השתפר. וואו, זה מדהים. מה היו הקשיים הגדולים ביותר? כאילו, מה הקושי הכי גדול שעברת בו, שנאלצת להתמודד איתו? אני חושב שזה אולי באלמנט שאני הייתי טיפוס מאוד פעלתן, זאת אומרת, הייתי תמיד מסתובב הרבה, אוהב את החיים, אוהב לצאת, אוהב לבלות, הייתי טיפוס מאוד היפראקטיבי, אנרגטי. אני עדיין גם ככה היום, זאת אומרת, אני גם עדיין אוהב לצאת, לבלות, להיפגש עם חברים. אני חושב שזה משהו מה בדיוק, תזכיר לי, מה בדיוק הייתה השאלה? מה הקושי הכי גדול שעברת בו, שנאלצת להתמודד איתו? כן, אז הקושי ספציפית, אני רוצה להתייחס, הקושי הגדול זה היה בתחום, בשינוי הגופני שנוצר אצלי. כמובן שגם במישור של המחשבה והשכל, אבל הפגיעה של הגוף היא לא פשוטה, כי מבן אדם שהייתי מאוד פעלת, זאת אומרת, אני לא הייתי בן אדם שאוהב לצפות בדברים, ואני עד היום כזה לא אוהב לצפות בהרבה סדרות או בהרבה סרטים. אני בן אדם שאוהב יותר את האינטראקציה הבין אישית, להיפגש עם אנשים, לדבר עם אנשים, ואני חושב שזה, בתחום הזה זה איכשהו פגע בי קצת, כי הייתי גם שחקן כדורגל, הייתי בן אדם ספורטאי. כמובן שזה ישתנה, זאת אומרת, פעילויות שיכלתי לעשות בעבר, כיום אני לא יכול לעשות אותן. כמו לשחק כדורגל עם החברים, לצאת לכל מיני פעילויות שונות ומשונות, אבל תודה לאל, אנחנו חיים בעולם של שפע, ויש גם אלטרנטיבות אחרות, שאני כן יכול לבוא לידי ביטוי וגם ליהנות. אז יש את הטכנולוגיה שהיא נותנת ועוזרת בתחום הזה, ומאפשרת לי להשתתף ואולי לא לחוות את הפעילויות הספורטיביות כמו פעם, אבל כן לקבל איזשהו סוג של הנאה מסוימת מדברים שאהבתי. ואני גם מתמיד ללכת לפיזיותרפיה, להידרותרפיה, לכל מיני דברים שעוזרים לשפר. נכון, זה הכי חשוב. אני מעריכה מאוד את האופן שבו התמודדת. אנחנו לקראת סיום הרעיון. יש עוד משהו שאתה רוצה לשתף אותי? כן, אני אשמח להודות לצוות הרפואי שטיפל בי, גם לאחיות, גם לרופאים. באמת, הטיפול היה מעל ומעבר. אנשים שם סיפקו לי מעטפת מאוד רחבה שעזרה לי והתאימו לי והקצו לי כל מיני משאבים ותנאים, שאני באמת מוקיר תודה מעומק ליבי על הדברים האלו. ואני גם רוצה להגיד שאם מישהו גם חווה דברים כאלה, אני תמיד גם אוהב להיות גם בקשר איתם, לנסות להסביר להם. הלכתי גם פעם לכל מיני סוגים של מפגשים, לאנשים שעברו גם חוויות דומות, לאו דווקא בהכרח כמו שאני עברתי תאונה, אלא, את יודעת, אירועים, זאת אומרת, אירועים יכולים לקרות מתאונות, פשוט באדם מקבל איזה משהו, מלחצים נפשיים או משהו כזה, והיינו משתפים, והרבה גם אמרו לי והעריכו את זה, איך שאני מתמודד עם הסיטואציה, כי ראו שאני באמת בן אדם עם כוח רצון מאוד גדול, ולא נותן לעובדות להוריד אותי למטה, אלא אני ממשיך קדימה. והחיים חזקים יותר מכל דבר, זאת אומרת, החיים ממשיכים. נכון. וזה דברים שכן אני אשמח, וגם אם יהיה בעתיד עוד איזשהו רעיונות כאלה או מחקרים כאלה, אני תמיד אשמח בעזרת השם. ולדבר איתכם על זה. אני ממש מאחלת לך רק בריאות, תמיר, באמת, שתזכה לחיים עמוקים, בריאים, בעזרת השם. לסיכום אני רוצה להגיד לך שסיפורך היה מאוד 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 מרגש ומלמד מאוד. חשפת את התהליך הקשה והממושך שעברת מאז התאונה הטראומטית. תודה לך שהסכמת לשתף אותי על החוויה האישית שלך.
אני ממש שמחתי לשמוע אותך ולראיין אותך. אני מודה לך מאוד, אשמח גם להוסיף שאני כיום עדיין עובר שיקום, אני עדיין מנסה למצוא כל מיני דרכים, כל מיני דברים חדשים שאולי יוכלו לעזור לי. אני עדיין מנסה שיטות שונות, דרכים שונים, ואני מקווה בעזרת השם שנמצא לזה פתרון, ובריאות לכולם, ואני מודה לך על הזמן שהקדשת. יופי, גם לך, תודה לך. בכיף. שיהיה לך יום טוב. גם לך.